הורים ותלמידים רבים התאכזבו לגלות כי החזרה לבתי הספר עוד רחוקה. אני באמת לא מבינה את ההחלטה. ההחלטה נראית לי תלושה מהמציאות. בעוד ילדי הגנים ותלמידי הכיתות הנמוכות עשויים לשוב ראשונים לשגרת הלימודים, תלמידי כיתות A ומעלה ימשיכו ללמוד מרחוק, על פי הערכות, לפחות עוד 3 חודשים. אני מרגישה שאני מתגעגעת לחברים שלי, ו... אני חושבת שאני יכולה להתמודד קצת עם בידוד הזה. ומבחינת אמא של רוני, מדובר בקושי שלא יהיה קל להתגבר עליו. יש את העניין החברתי שהם צריכים להתלכד ביחד, ואני רואה את זה מתמוסס ובאמת בלי סיבה. במיוחד בערים ירוקות ששומרות, לא רואה את הסיבה שילדים של כיתה ה' וו' בקפסולות לא יכולים להמשיך ללמוד כפי שהם למדו לפני המשבר. כבר חודשים ארוכים שתלמידי ישראל מתנהלים ללא שגרת למידה, ומלבד הצורך בלימודים בכיתה, כמו שצריך, גם עצמה לחברה רק עובר. אני לא רואה את המשפחה שלי כל כך, אני לא רואה את החברים שלי. החברים שם זה כיף, וגם כי, לא יודעת, זה כיף יותר גם קל ללמוד בכיתה. וההשפעות הנפשיות כבר ניכרות אצל תלמידים רבים. ילדים שישנים או רוצים לישון כל הזמן, או לא ישנים בכלל. הפרעות אכילה, שזה או לא לאכול בכלל, או לאכול באופן אובססיבי. עצבנות, כעס? מריבות, כעס. וגם בעבור תלמידי התיכון שצריכים לגשת השנה לבחינות הבגרות, הבשורה לפיה לא ישובו לבתי הספר בקרוב, לא פשוטה. הלימודים בזום נורא נורא מאתגרים. קשה לשבת מול המסך כל כך הרבה שעות ולהקשיב למורים. זה באמת כמו להקשיב להרצאה, ואני מקווה באמת שנחזור כמה שיותר מהר. וכשאין ברירה, רומי מחפשת דרכים שיאפשרו לה לצלוח את הבגרויות הצפויות. אפשר להתחיל מלימודים עצמאיים. אני מרגישה ממש שאני יכולה להצליח הרבה יותר בבגרויות ובמטלות ועבודות אם אני אלמד לבד, והמורים ישלחו באמת סיכומים. והשיעורי הזום בעצם יהיו פרטניים לתלמידים שרוצים וצריכים את זה. הבלבול שמלווה את מערכת החינוך מחודש מרס מוסיף להעיק על הורי ישראל, וככל שחולף הזמן, מתעצמת גם תחושת הייאוש.